שלום לכם, סליחה שמזמן לא ראיתי סרטונים מאוד זמן, זה לפני איזה יומיים לא ראיתי, לא משנה, קיצר, חבר'ה, הסרטון הזה הוא מה-28 לראשון. מה זה אומר? שהסרטון הזה מיום חמישי. יש סרטונים שאמרתי שזה מהיום ביום השבת. למה? סיפור ארוך, אבל לא קשור חבר'ה, נראה לי שאני פשוט הולך להגיד, כבר לא להגיד את השמות של הימים, כי זה סתם מבלבל. חכו דקה. תראה. הלו? ינאי, רוצה לבוא אליי? תביא את הליגת האלופות ואת המגה סטארטר של פיפה 395. בשביל זה תביא פשוט תביא, תקשיב לי, ואת האלבום של ליגת האלופות גם תביא את המגה סטארטר. פשוט תביא, תקשיב לי, בשביל שתראה לי. יאללה. אמרתי לך את המגה סטארטר ואת האלבום. אז מה, אני רוצה לראות מה קיבלת, את הקלפים. איך היה טבע קסטל? זה רק דבר אחד? זה דבר שלי? לא. אני אוקיי, חזרתי. סליחה, זה העיניי, הוא עוד שנייה בא, וגם נראה לי שתראו אותו. סביבו. אוקיי, יואו, כמה זמן שלקח לדבר איתו. אבל די, חבר'ה, אנחנו מצלמים את זה, וכנראה עוד כמה דברים יבואו, ואתם פשוט תראו מה הוא יביא. אוקיי, חבר'ה, הנה מה שקיבלנו. זה מגניב. חבר'ה, קניתי 5 מעטפות של מצדקס, ושתקלו מה יצא לי. על המעטפה האחרונה החמישית יצא לי את מריו גטה בפורס, ויצא לי גם אותו. אני הופך אותם לפה. אותו, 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 אותו. בסדר, זה נביא. תכף אני אצטרך גם לפתוח לעיניי, אתם יודעים. אבל לא יודע. סליחה שאם קוראתם את השיחה, כי זה דיברנו על פיפה וכאלה, לא משנה. אבל לא ראיתם כלום, וסליחה קיצר על כל הזמן שדיברתי איתו. לפקוד, כל מיני. יש את זה מהר, כי עוד מעט צריך לפתוח לעיניי שהוא יבוא. אפילו עוד שנייה הוא יכול לצלצל, כי הוא גר מולי. רק זה. כל מיני. זהו. זה היה הסרטון שלי להיום, אז יאללה ביי.